אנחנו עכשיו עם יום טוב סמיה, לשעבר מפקד פיקוד דרום, אלוף במילואים, שלום לך. שלום. דוקטור יום טוב סמיה. אני רוצה שנתחבר לדברים האלה. קודם כל, בעיניים שלך, הסיפור הזה עבר את הפיק שלו, ואנחנו עכשיו לקראת סיומו? סתם חוויה, זה פתאום נזכרתי שהוא דיבר על השגרירות. יצא לי לבקר בשגרירויות ישראל במצרים, ירדן, טורקיה וטהרן. גם בטהרן הספקת להיות? גם בטהרן הספקתי להיות, וגם בשגרירות האמריקאית, שכמה חודשים לאחר מכן נכבשה. זה לא נעים להיות בשגרירות נצורה. ולכן, אני חושב שהיה נכון לתת לממשלה כמה שעות של שקט, כדי לבצע את החילוץ. אתם זוכרים את האירוע בשגרירות בקהיר בזמן המהומות בתחריר וכן הלאה. זה לא דבר פשוט. ולכן גם עשו נכון, וזה באמת... אתה מדבר כרגע על הצנזורה, על העובדה שכל העולם ידע שיש שם אירוע ורק בישראל אסור היה לדבר על זה? על כל המהלכים שנקטו. כן? אני חושב שכשצריכים... אתה חושב שהיה טעם בעניין הזה? כי, תראי, להציל אנשים ולמנוע בעירה יותר גדולה בשטח, זה הרבה יותר חשוב באותם דקות מחופש המידע. לא, זה ברור לי לגמרי, אבל בהינתן שכל הדברים... שהכל התפרסם... כמעט לייב במקומות אחרים, בערוצי תקשורת זרים. אני לא רוצה להיכנס לניואנסים של כמה אלה הקפידו וכמה אלה הקפידו. בגדול, אני רוצה לומר שכשצריך לחלץ בני אדם בכלל, ולגבינו אנחנו, ישראלים בפרט, ממקומות מורכבים ומסובכים, צריך לתת לממשלה כמה שעות של שקט שתתמקד אך ורק בדברים האלה, והיה לזה יתרון. בעניין הזה אני לא מתווכחת לך, אני רק שואלת מה התועלת בכך שרק בישראל יש צנזורה, שעה שכל ערוץ תקשורת אחר... כן, את לא מתווכחת, אבל אנחנו במקום לדבר על התכלס בזה, אנחנו מדברים על הצנזורה. לא, אני מנסה להבין את העניין הזה. אני מעדיף את השקט הזה. אוקיי, בסדר, אז בואו נדבר על תהליך קבלה. קודם כל שאלתי אותך לגבי הגל, האם ה-CO של הגל מאחורינו? או, אם הייתי יודע, הייתי מציל בים. אנחנו חיים במקום, באזור ובתקופה שבה גם השיח בתוכנו של לצערי הרב המונחים האלה ימין ושמאל שגלשו מסוציאליזם וקפיטליזם לתחומים של, של, של יהודים וערבים ופטריוטים ושונאי ישראל וכן הלאה וכן הלאה. זו תקופה שלא קל לחזות בה מתי קורה מה. ברור לגמרי שזה גל שונה מגלי האינטיפאדות החמושות שהיו, אלא זה אותו גל של הזאב הבודד, מה שמכונה, או אירועים תגובתיים, נקודתיים, למקרה כזה כמו המגנומטרים, למקרה כזה כמו אירוע נקודתי, בנקודה רגישה שגורר אחריו תגובה, שגוררת עוד תגובה, ואני סמוך ובטוח שכוחות הביטחון ימצאו את הפתרונות גם לאירועים עצמם וגם איך להרגיע את השטח. יש לך סימני שאלה לגבי תהליך קבלת ההחלטות? כן, יש לי סימני שאלה לגבי התנהלותה של ממשלת ישראל בכלל בנושאים הביטחוניים ונושא החוץ. אנחנו רואים את זה כולם. הקבינט מצוק איתן הפך להיות בדיחה. מדוע? משום שזה נהיה בימה להתקוטטות בין מפלגתית של מי אמר ראשון כמה ולמה ומי יעץ למי כמה ולמה, ולא באמת צוות סינרגטי שיושב וחושב על הפתרון הנכון ביותר ולא מתכנס באופן קבוע, אלא נראה כאילו הקבינט הזה מתכנס אד הוק, בשביל משהו, לטובת משהו. אני, אדם שמילדות יודע היטב, שאם אתה לא מתאמן למשהו, אתה לא מוכן לו. אני רץ למרחקים ארוכים, בגיל 14 התחלתי, אתה לא מתאמן למשהו, אתה לא מוכן לו. קבינט לא יכול להתכנס שעה לפני צורך דחוף במתן פתרון, אם הוא לא מתאמן כל הזמן ועושה דיונים מעמיקים וכן הלאה. אתה לא יכול להתכנס... כשהנערים ביוני 2014 נחטפו ואתה מתחיל דיון על הנערים ואתה אפילו לא מדבר האם יהיה סבב בעזה או לא. ואז מתחיל משהו בעזה ואתה מתחיל לתת תשובות לעזה וגם אז המנהרות כן בפנים, לא בפנים. זו צורת עבודה קלוקלת, בעייתית מאוד. זה בא לידי ביטוי במחיקתה כמעט מוחלטת של המועצה לביטחון לאומי,
שזה בדיוק הגוף שצריך לשבת לצידו של הקבינט הביטחוני וראש הממשלה, ולעשות את עבודת המטה המעמיקה, ולהביא את הדברים מגובשים לדיון רציני ולהחלטה באחת מדרכי הפעולה האפשריות. בעצם אין לנו מועצה לביטחון לאומי כבר הרבה זמן. כרגע. אחד המועמדים אפילו אוטוטו בבית סוהר. אתה מדבר על אבריאל בר יוסף, הוא נחקר בפרשת הצוללות, והוא היה מועמד של ראש הממשלה להיות ראש המל"ל. אז צי ולמדי לאן, איפה אנחנו נמצאים. אבל אני רוצה לחזור דווקא לצוק איתן, כי היה דוח של מבקר המדינה שנגע, היו לו כל מיני חלקים, אחד הפרקים בתוך הדוח הזה נגע באמת לעבודת הקבינט. והיה כאן דיון גם בכנסת, בוועדה לביקורת המדינה. והדעת נותנת שהיה איזשהו תהליך של הפקת לקחים, ואז בא האירוע הזה שכרגע הוא עוד לא אירוע מז'ורי כמו מלחמה, ולא ברור איך התקבלה ההחלטה להתקין את המגנומטרים האלה, ומה קרה אחר כך, והאם רק בגלל האירוע בירדן הצליחו, אני לא יודעת אם זה נחשב בכלל הצלחה, להסיר את המגנומטרים האלה. תראי, גוף מסודר שמתקיים באופן סדור כל הזמן, יודע לתחקר את עצמו יחסית מהר, כי כל הדברים מתקיימים באופן שוטף. גוף כמו הקבינט הזה, שהוא לא מתנהל כנראה, ככל הנראה, לא מתנהל באופן רציף, מאורגן ומסודר, אז כנראה שנצטרך עוד פעם ועדת חקירה חיצונית שתגיד מה היה שם, גם ערב המגנומטרי. ולכן זה בדיוק מצביע על מה שאמרתי קודם, כשהגוף הזה לא קיים בשוטף, לא מתאמן, לא עוסק בדבר הזה כל הזמן, או פעמיים בשבוע, או פעם בשבוע, בשגרה של מה קורה, לאן הולכים, מה האסטרטגיה. אין לנו אסטרטגיה. אין לנו אסטרטגיה. בהרבה מאוד דברים אנחנו הפכנו להיות מדינה מגיבה, ולא מדינה יוזמת דברים אסטרטגיים קדימה. ישראל יוצאת חלשה יותר אחרי האירוע הזה? כלומר, אתה חושב שיהיה לזה איזשהם השלכות ארוכות טווח? קודם כל מעניין אותי החולשה והמבוכה בציבור. אם את שואלת אותי כציבור בישראל, בוודאי, אני אצא חלש יותר ונבוך יותר. משום ששוב פעם הממשלה שלי עשתה משהו באישון לילה, הגיבה כמו שהגיבה, נאלצה להתקפל בגלל משהו אחר. סימן שמשהו כאן לא בסדר. זה מביך, זה לא נעים. ואם זה קורה לתוך, אם זה קורה בנו פנימה, אני מניח שזה גם קורה כלפי חוץ. אבל זה גם מעורר סימני שאלה ביחס לגורמי הביטחון עצמם, כי לפחות לפי מה שהתפרסם, למשטרה הייתה עמדה חד משמעית בנוגע למגנומטרי, אמרה, יכול מאוד להיות שהאירוע הזה הוא הזדמנות לאבות את מערך ההבטחה סביב הר הבית, שגם ככה כל השנים יש חשש שמה, אם יקרה משהו, זאת תהיה כמובן תבערה גדולה. והצבא שלא בדיוק ברור מה הם אמרו, אם הם כן היו נגד, או שהם בהתחלה הסכימו בלשון רפה, ורק אחר כך הביאו את ההתנגדות שלהם. זה אומר אולי משהו גם על מערכת הביטחון, שגם היא מוחלשת. בימים האלה. אני אשתדל ללכת ככל שניתן בין הטיפות כדי לא לפגוע באף אחד באופן ישיר. אני החלטתי להשתחרר מהצבא באופן די מפתיע בסוף שנת 2000. למרות שיחסית מסלולי לתפקיד בכיר במטכ"ל, אחרי אלוף פיקוד הרום וסגן המטכ"ל ורמטכ"ל, יחסית הלך לי לא רע. בגיל 42 כבר הייתי אלוף. החלטתי לקום וללכת, משום שכבר אז הייתה לי התחושה שהמעבר המיידי של גנרלים, אקס רמטכ"לים, אקס אלופים, לפוליטיקה בין לילה, יצרה מצב שבו אין שסתום חד כיווני. כשגנרלים עוברים בין לילה לפוליטיקה, הפוליטיקה זורמת חזרה, היא מנצלת את אותן פרצות וזורמת אל תוך מערכות הביטחון. אם ראש שבק בין לילה נהפך להיות פוליטיקאי, רמטכ"ל, או אלוף פיקוד, שבין לילה נהפך להיות שר ביטחון, מפקדו של הרמטכ"ל, שקודם לא רצה אותו, כך זה נראה. זה לצערי הרב, צדקתי בערכה שלי. עברו כבר 17 שנים מאז, אני רק לפני שנתיים מאזתי להגיד שאני הולך לפוליטיקה, אחרי 15 שנים משחרורי, כי הרגשתי שהתרחקתי מספיק זמן מהצבא, וגם משירות המילואים, קודם גם הפסקתי לעשות מילואים בשנה לפני זה,
והרגשתי שאני מספיק רחוק כדי לא להשפיע על הקצונה הצעירה של היום, משום שאני לא פוגש אותם ביום יום כמו שזה קרה אז. ולצערי הרב, ככל שזה היה נבואת זעם אז בסוף 2000, לצערי הרב התממשה. אני התפללתי לאלוהים שהיא לא תתממש, שאני טועה. אז מקסימום שילמתי בזה שלא נהייתי רמטכ"ל, זה פחות מעניין אותי, אבל לצערי הרב, טעיתי. זה זורם לשני הכיוונים. יש לי הרגשה שהיו תקופות, אני לא יודע עכשיו אם זה כך בדיוק, כי אני לא הייתי בדיונים האחרונים, ואני כבר מאז צוק איתן לא עושה מילואים. היו תקופות שבהן קצינים בכירים בשירותי הביטחון שקלו את מילותיהם הרבה הרבה זמן, ולא השאירו אותם פיור או טהורים מקצועיים לחלוטין. וזה הכי מטריד אותי. אני לא אומר שזה היה המקרה הנוכחי. אני דווקא חושב שהרמטכ"ל הנוכחי, גדי איזנקוט ונדב בשב"כ, אני מכיר את שניהם היטב, היו פקודיי בעבר, הם לא כאלה, ואני שמח. אבל עוד פעם, זה מאוד בעייתי, אני לא הייתי בדיונים האחרונים, אבל העובדה שנתקבלה החלטת המגנומטרים בדיון תחוף כל כך בלילה, אחרי פיגוע, אם היא הייתה מתקבלת שבוע לפני פיגוע והייתה מונעת פיגוע, הייתי אומר שפו. אנשים עשו שיעורי בית, היה מודיעין, העריכו, לקחו את הסיכון, עובדה הם מנעו פיגוע ויש לנו, חסכנו את שני החיילים שנהרגו, שני שוטרים אגב שנהרגו מהצפון. אבל זה קרה יום אחרי, המגנומטרים של היום של אחרי לא עוצרים את הפיגוע של היום שלפני, הם מקוממים את השטח ואולי הם יוצרים גם את הפיגוע הבא. מה היה קורה אילו? סתם הצעה לסדר, היו דנים במגנומטרים האלה עוד שבועיים, עוד שלושה, בצורה סדורה, עם מלך ירדן, עם הוואקף, עם אנשים, ואחרי זה, זה היה נראה אחרת לחלוטין. בקיצור, מה שאתה אומר, שיש יותר מחלופה אחת, איך לדון גם בתגובה לאירוע שקשה ככל שיהיה שיתרחש. אני רוצה לקראת סיום לדבר איתך על הצוללות ועל ההצטרפות שלך להפגנה מול מנדלבליט. זה לא מול הבית שלו ממש, זה במרחק, אבל הצטרפת למפגינים כי... כן, אני בדרך כלל לא נוהג להפגין מול בתים, או אפילו לא קרוב למול בתים של אנשי ציבור. הפעם, בפעם די יחידה, חרקתי ממנהגי, באתי לכיכר של העיר כדי לדבר באופן קצת שונה למנדלבליט. בעצם אני אמרתי לו, ואני עדיין אומר לו, כאלוף לאלוף, כג'נטלמן לג'נטלמן, כאדם לאדם, אתה ניצב בפני תפקיד בלתי אפשרי בעליל. אין אדם עלי אדמות, אני מוכן לחתוך על זה את שתי ידיי. ויגידו לי שהיו בעבר יועצים משפטיים מאוד ישרים ומאוד זה, אני לא רוצה לעסוק בזה. אין אדם נורמלי, סביר, שמסוגל להיות בעוד תובנה אחת, יועץ משפטי של גוף, קרי הגוף הזה ממנה אותו, הוא קודם גם היה מזכיר שלו, ממנה אותו להיות היועץ המשפטי שלו, איש הסודות, היועץ המשפטי שלי הוא איש הסודות הכי חזק שיש לי. אני מספר לו את כל הדברים שאני עושה בארגון שלי, שידע איך להגן עליי. הוא לא יכול להיות גם זה שקובע אם יתבעו אותי או לא יתבעו אותי. ברוב המדינות הנורמליות בעולם, יש הפרדה מוחלטת. כן, אבל זה בין המבנה... היועץ המשפטי. נכון, אבל זה... נכון, אבל אני חושב ש... אבל אתה אומר שמנדלבליט עצמו הנה... לא מסוגל לא, לחיים לא בפקיד הזה? לא הוא. כל אדם, תביא עכשיו את ישו, אפיפיור ומשה רבינו, שלושתם ביחד, הכי צדיקים, מריה הקדושה, אני לא יודע מי, אין בן אדם שיכול לעשות באופן כן, מובנה את שני התפקידים. אני ידעתי שתזכירי לי, אני לא רוצה לדון בהם, משום שאף אחד לא יודע מה היועצים המשפטיים האלה עשו, והזיזו הצידה, נמנעו מלגעת, דחקו הצידה דברים, ואולי גם הפרשיות של השחיתות אז לא היו ברמות האלה. והיום יש פרשיות ברמות מאוד גבוהות, שדורשות מאותו אדם, כן. שדורשות מאותו אדם חדשות לבקרים לדון בהחלטות וכן הלאה, ואני מאוד מכבד את מנדלבליט. ההפך, אני הלכתי לכיכר העיר שלו להגיד לו, כאלוף לאלוף, תהיה גבר,
צא לשולחן, תגיד, חבר'ה, אני לא יכול לעשות את שני התפקידים. אני רוצה להישאר יועץ משפטי לממשלה, קחו את עניין התביעה למישהו אחר. זה הזמן לעשות הפרדה בתפקיד היועץ המשפטי לממשלה? זה בדיוק הזמן לעשות הפרדה. את יודעת מה, הנה עצה... קודם אמרת לי, לא צריכים לעשות להגיב מיידית. פה יש לנו התמודדות של יועץ משפטי. לא, אנחנו כבר 70 שנים. דרך אגב, את יודעת כמה שרי משפטים ניסו לעשות את ההפרדה הזאת? זה נכון. גם פרידמן ניסה, אני זוכר, יש עוד שר משפטים, לא זוכר כרגע את שמו, שניסו לשנות, וכל פעם דחקו אותם. די, בואו נעצור. את יודעת מה? באת להסביר בגלל העניין הזה, ולא בגלל הדרישה שיש לחלק מהמפגינים שם, שמבקשים מהיועץ המשפטי למצות את ההליכים, ולהכריע כבר באותן... ברור שאני דורש ממנו למצוא את ההליכים. מצד שני, אני גם באתי לצידו, ואני אומר, אתה נמצא במצב כל כך קשה למצוא את ההליכים, אם תיפטר מאחד משני התפקידים, יהיה לך ולממונה החדש הרבה יותר קל. רוצה עצה בגרוש לנתניהו? הרי הוא לא במפלגה שלי. אני בכלל מפלגה אחרת. אם אני במקומו היום, אני עכשיו יוזם את הפרדת שני הדברים האלה, את היועץ המשפטי, ויוצא גיבור וגדול מול כל המדינה, ואומר, הנה, ראו, אין לי מה להסתיר, אני מפריד את השניים, שאיזושהי ועדה ציבורית יבחר את התובע הכללי, ושימשיך לטפל בתיקים האלה. זה ליועץ המשפטי הבא, זה לא יכול להיות ליועץ המשפטי הנוכחי. ככל שנקדים לעשות זאת, אני מבטיח, ככל שאני אגיע לעמדת שליטה כלשהי, או לעמדת, לא שליטה, לעמדת החלטה כלשהי, זה אחד החוקים הראשונים שאני אעלה לסדר היום. תתמודד בבחירות הקרובות לכנסת ברשימת העבודה? אני עובד צעד אחר צעד. רק עכשיו סיימנו את הבחירות לרשות המפלגה. נכון, רצת בהתחלה לרשות המפלגה. לא רצתי, הנה תיקון. אני החלטתי ברגע האחרון לא לרוץ בפריימריז. אני נותן גיבוי מלא. לאבי גבאי, היום ישבתי איתו, אנחנו בקשרים מצוינים, אני נותן לו גיבוי מלא, אנחנו כולנו צריכים להתגייס לטובת כל מי שנבחר באופן דמוקרטי למפלגה הזאת, כדי להצעיד אותה קדימה, כדי להביא לגוש גדול וחזק במרכז המפה הפוליטית, ללא הקיצוניים מימין וללא הקיצוניים משמאל, כדי שממשלה של 70-80 מנדטים תוכל באמת לשלוט ולעשות את הדברים הרציונליים של לטובת המדינה, ולא כל הזמן לרצות איזשהו מיעוט של 6-7 מנדטים שלא לעניין. מתי תחליט אם אתה מתמודד? אני יושב עם אבי גבאי, אנחנו נעסוק בזה ונראה איך הכברת הולכת להיבנות, ואני מאמין שהוא יבנה כברת מצוינת לדבר הבא. דוקטור יום תפסמיה, תודה רבה לך שבאת אלינו. תודה.